יקבלו אחר כך דיסקים. רגע, לא שומעים. בואי לאמצע, רונית, יותר לאמצע שכולם ישמעו. כן, זה צריך לשמוע. איפה מוסתם פה? רונית, בואי לאמצע. יא, לא מה, יותר החוצה. אין כיתה שלא יקבל אותך. לא ישתנה. לאמצע, לאמצע.
והתחלנו לחפש דרך וקשר, איך אנחנו מוצאים את המחנכות שלנו בעצם. והתחיל איזה מהלך של איתור, ובאמת, לפני חודש וחצי, שמעון ססי הציג את הטלפון של חנכת שלנו כאן על אבי, חן שתיים. דרך דרור, דרך אגב, דרך דרור, דרך דרור, דרך דרור, דרך דרור, דרך דרור, ממש ככה, בשור חוט אחת כזה התחלנו לפרום והגענו בזכות כולם, לכל אחד פה יש חלק בכל הערך הזה. כל אחד תרם את חלקו בצורה באמת מהלב, הגענו למורן נעמי, הגענו לכל אחד והגיעו לכאן. קראתי, אני אספר טיפה על עצמי, אני אימא לארבע בנות, הבת הקטנה שלי התגייסה לפני שבוע לצבא, אמרתי לה היום אין שעתה שאת מתקשרת ותחפשי למי לדבר, כל יום בבית תשע וחצי לאחת עשרה יש טלפון לשעתה שלה, אז היא מדברת איתי, אז היום היא תדבר למישהו אחר. יש לי שני נכדים, נכד בן ארבע ונכדה בת חצי שנה. בעברי הייתי מורה לגיל הרך 15 שנה, לאחר מכן יצאתי לעצמאות, יש לי כרגע היום, אני מנהלת חברה לדיבור ישיר, ממש פה מתחת לאף, ויחד עם זה אני מנהלת גם מרצות נשים של שחקות כדורגל, למען ילדה מושגת, שמעתם על התוכנית הזו, שחקות כדורגל, אז שבמשמעית שאתה תוכלית, אני אמרתי לא, וזה גם